לכולן, ואיזה כיף שחזרתם לסרטון בערוץ שלי. אז היום יש לי בשבילכן סרטון שאני אישית ממש רציתי לנסות בעיקר בשביל עצמי, אבל אני יודעת שזה משהו שהולך לעניין גם אתכן. זה סרטון שיכול להיות שיחסוך לכן הרבה מאוד כסף, אז אני באמת מציעה לכן להישאר ולצפות. מה שהולך להיות היום בסרטון, אני בעצם הולכת לעשות לכן השוואה לייב, פעם ראשונה גם שאני מנסה את זה, בין פלטות הקונטור הרטובות של ביוטיקר לשל אנסטסיה בברלי הילס. אז כולכן יודעות שאני מתה על הפלטה של אנסטסיה, הייתי משתמשת בה המון בעבר, אני מודה שלאחרונה קצת זנחתי אותה, פשוט כי לא תמיד יש לי כוח להתעסק עם הצלות רטובות, אבל אין ספק שהצלות רטובות הן בדרך כלל נותנות בסיס הרבה יותר יפה לתללות, אז לאחרונה, מאז שככה התחלתי להשתמש בפלטת הקונטור הרטובה של ביוטיקר, חזרתי להשתמש בפלטת קונטור, והחלטתי שנורא בא לי לעשות השוואה בין שתיהן. מה שהולך להיות בעצם, אני הולכת לעשות חצי פנים עם הפלטה של ביוטיקר ואת חצי הפנים השני שלי עם הפלטה של אנסטסיה, ובעצם תוך כדי לראות מה בעצם, מה ההבדלים ביניהם ולהשוות אותן, ובסופו של דבר להגיע למסקנה מי יותר שווה את כספה. על הפלטה של ביוטיקר לא תוציאו הרבה כסף, 19.90, על הפלטה של אנסטסיה, וואלה, לא זוכרת, נראה לי $40, משהו כזה. אין ספק שיש כאן הבדל די משמעותי במחיר, ולכן חייבתי שזה סרטון שיעניין אתכן, האם טובות, האם לא טובות, האם שוות הכסף שלהם וכולי. אז אני אסוף את השיער ונתחיל. אז בשלב הראשון בואו שנייה נתבונן בפלטות לפני שאנחנו מתחילים לעבוד איתן, ובעצם נעשה השוואה ככה כלילה ומהירה בין שתיהן. אז כפי שאתן יכולות לראות, בפלטה של ביוטיקר יש לנו כאן שלושה גוונים של הצללות, גוונים שונים, בהיר, בינוני וכהה, ויש לנו שלושה גוונים של הערות, גוון לבן שהוא מאוד מאוד בהיר להערות מאוד מאוד בהירות, גוון אמצעי וגוון צהבהב שהוא בדרך כלל גם כן מאוד מאוד יפה להערות, ויש לנו בפלטה של אנסטסיה שלושה גוונים גם כן להצללות, ויש לנו כאן שני גוונים להערות וגוון אחד לסומק. אז בפלטה של ביוטיקר אין גוון לסומק, ובפלטה של אנסטסיה יש גוון לסומק. אישית, אני כבר רוצה להגיד לכן, אני לא משתמשת בגוון של הסומק בפלטה של אנסטסיה. אני אישית לא אוהבת סמקים קרמיים, אז אני מעדיפה את הצללות כן קרמיות, אבל סומק לא. לכן אני לא אתייחס לגוון הזה בסרטון, כי הוא לא רלוונטי בעיניי. אני כן הולכת להשתמש בגוונים די דומים, אני כמובן כל פעם אראה לכם מה אני שמה בכל צד, וזהו, יאללה, בואו נתחיל. פלטה של ביוטיקר אני הולכת לשים בצד ימין, עם מברשת 3D HD Precision של סיגמה, ואני הולכת להתחיל קודם כל עם ההצללות, אז אני הולכת להתחיל בעצם עם הגוון האמצעי, עם הגוון האמצעי אני אעשה את ההצללות שלי. ובנוסף לגוון האמצעי, אני הולכת להשתמש בגוון הטיפה יותר בהיר בפלטה של הצללות, גם להצללות אף, וגם אני הולכת להוסיף עוד קו מעל ההצללות שעשיתי כדי שזה יהיה מין מעבר רך ומגניב כזה. מהפלטה של ביוטיקר אני לא הולכת להשתמש בגוון הכהה ביותר, כי לי שיתו כהה מדי, הוא כן יהיה מהמם לבנות שיש להם אור יותר כהה משלי. אני עוברת עכשיו להערות מהפלטה של ביוטיקר, ואני הולכת אישית, אני מאוד מאוד אוהבת להרבב בין הגוון הצהוב לגוון הלבן, זה יוצא מיני גוון מאוד מאוד מחמיא כזה, כאילו מהיר, אבל לא בהגזמה, כי הלבן לדעתי קצת מוגזם מדי לאור שלי, והצהוב קצת לא מוגזם מדי לאור שלי, וביחד בעצם השילוב שלהם פשוט מנצח, אז אני הולכת פשוט להרבב בין שניהם. אני עברת עכשיו לפלטה של אנסטסיה, ואני קודם פשוט אניח את הצד השמאלי, ורק אז אני אטשטש את הכל. אני הולכת כרגע קודם כל לעשות גם את הצללות עם ה-3D HD Precision של סיגמה, אבל השנייה שלי זו השחורה, כי אני לא רוצה להרבב בין המברשות, באמת חשוב לי ככה לנסות כל פלטה בנפרד, שלא יהיה ערבוב של גוונים ומרקמים וכאלה. מהפלטה של אנסטסיה אני הולכת גם להשתמש בגוון האמצעי להצללות, ואני כבר יכולה להגיד לכן תוך כדי הניסיון שלי להוציא חומר על המברשת, שהקרם של אנסטסיה הרבה יותר קשה מהקרם של ביוטיקר. אני כן עובדת עם שניהם, אני כן כבר יכולה להגיד לכן שהטשטוש מן הסתם של אנסטסיה, בגלל שהקרם יותר קשה, גם הטשטוש הולך להיות יותר קשה. אז אתם תראו את זה בלייב, זה למה רציתי להראות לכן.
ובפלטה של אנסטסיה אני אערבב בין הבהיר לקה, כי הבהיר כאן הוא... הצללה הבהירה כאן היא טיפה בהירה מדי לצללה באף, אז אני פשוט אערבב בין שניהם, כדי ליצור לי הצללה בהירה יותר באף, וגם מעל הצללה בעצם הלכי. ואני אעבור לגוון הבהיר ביותר בפלטה, שזה הגוון הצהבהב הזה. הגוון האמצעי אישית לי לא נותן הערות, הגוון הצהבהב הוא היחידי כאן שבעצם ייתן לי את ההערות. גם הגוון הצהבהב די קשה למריחה, המרקם שלו הרבה יותר קשה כזה, פחות יותר סמיך, פחות ניתן, פחות נוח. אז כפי שאתם יכולות לראות, הגוון הצהוב הרבה פחות בהיר מהגוון שיש לי בצד של ביוטיקר, וגם הרבה יותר קשה לי למרוח אותו על האור ובאמת ככה להוציא ממנו פיגמנט על האור שלי. טוב, אז כפי שאתם יכולות לראות, זה ככה צד ימין זה הצד של ביוטיקר, צד שמאל זה הצד של אנסטסיה. כן, בינתיים מסקנות לשלבים האלה. ביוטיקר הרבה יותר נוחים למריחה, הרבה יותר חמתיים וכלילים למריחה. הצד של אנסטסיה היה לי קשה להוציא את החומר וקשה להוציא ממנו פיגמנט וקשה למרוח אותו על האור, בעיקר את ההערה. אתם יכולות גם לראות שבקושי רואים את ההערה. בואו נתחיל לטשטש. רגע להשלים את האיפור ואני אחזור אליכן עם המסקנות הסופיות שלי. טוב, אז השלמתי את האיפור, לא נגעתי בהצללות והערות, רק הוספתי קצת צומק ושימר ושפתון כדי לראות טיפה יותר טוב מול המצלמה. אז בכל מקרה אני רוצה לדבר איתכן על המסקנות הסופיות שלי ולחלק נקודות כדי לראות מי זכה בדוקרה והמהמם הזה. אז ככה, בואו נדבר קודם כל על הגוונים. אני חושבת שהגוונים בפלטה של ביוטיקר הרבה יותר מוצלחים. יש כאן באמת גוונים שיכולים להתאים לכל גוון אור. הגוון של ההערה כאן ממש מהיר, כאילו הלבן עם הריבוב של הצהוב פשוט מואר מאוד. לעומת את הפלטה של אנסטסיה, אין לנו גוון מאוד בהיר כמו הגוון פה, ויש לנו גוון ורוד שלפי דעתי מאוד מיותר. יכול להיות שיש כאלה שכן אוהבות צמקים קרמים וזה כן ידבר עליהם, אני אישית בעיניי זה מיותר. אז מהבחינה הזאת של הגוונים אין ספק שביוטיקר לוקחת, אז יהיה נקודה לביוטיקר. מבחינת המרקם, חפרתי על זה כל הסרטון, אני חושבת שהמרקם של ביוטיקר סופר חמתי, סופר קרמי וסופר נוח ומהיר לטשטוש. לעומת את המרקם של אנסטסיה פשוט לא עובד לי. אני חושבת שעד שלא ניסיתי את הפלטה של ביוטיקר, לא ידעתי מרקם חמתי וקרמי מהו, ופשוט חייתי באשליה של אנסטסיה מושלם. אבל אין ספק שתמיד היה לוקח לי הרבה זמן לאבד את זה ולטשטש את זה ולעבוד עם זה, אבל זה כאילו הרגיש לי רגיל כזה, סבבה, אין מה לעשות, ככה זה. אבל אין ספק שהמרקם של ביוטיקר הרבה יותר מהיר, חמתי ונוח לטשטוש, ואני חושבת שגם אפשר לראות את זה על הפנים, אני חושבת שהצד של ביוטיקר נראה הרבה יותר טוב וטבעי כזה על הפנים, והצד של אנסטסיה נראה הרבה יותר בוקס כזה, כי מאוד מאוד קשה לטשטש את הצד הזה. אז כן, גם מהבחינה הזאת מגיע לביוטיקר עוד נקודה, אז אנחנו כבר ב-2.0, ואני חושבת שהפרמטר האחרון לדוקרב הזה זה באמת העניין של המחיר. של ביוטיקר עולה 19.90 ושל אנסטסיה עולה $40, אז אני חושבת שגם פה ביוטיקר לוקחים ובגדול 3.0, ואני חושבת שלנו מנצח, וזה באמת הפלטה של ביוטיקר לוקחת בענק את הפלטה של אנסטסיה שכל העולם מדבר עליה. אבל כן, אין ספק שביוטיקר מנצחים פה בדוקרב הזה, הפלטה פשוט מוצלחת בטירוף. חשוב לי להגיד, הסרטון הזה ממש לא ממומן, זה לגמרי סרטון שרציתי לעשות השוואה בשביל עצמי ובשבילכן, כי ידעתי שזה גם יעניין אתכן כמו שזה עניין אותי, באמת לדעת ככה מי יותר מוצלחת ומי יותר שווה, ואין ספק שביוטיקר לוקחת בענק. שוב, הצד של ביוטיקר נראה מושלם בעיניי, והצד של אנסטסיה הרבה פחות,
ואין ספק שאני ממליצה לכל מי שמחפשת פלטת קונטור טובה, טובה, לנסות את זה של ביוטי קייר ב-1990, שווה לכן לנסות, אין מה להפסיד, כפי שאתן יכולות לראות באמת, היא נראית טוב, היא מתשתשת מהר, יש בה מספיק גוונים לכל גווני האור, ואני באמת באמת ממליצה עליה מאוד. אז זהו, יש לנו מנצחת וזו פלטה של ביוטי קייר, אני מאוד מאוד מקווה שאהבת את הסרטון, אם אהבתן, אל תשכחו לעשות לו לייק, וכמובן להירשם לערוץ בכפתור הסאבסקרייב אם עדיין לא עשיתם את זה, ואל תשכחו ללחוץ על הפעמון כדי שתקבלו התראה בכל פעם שסרטון חדש עולה לערוץ ראשונות. אני כמובן אשמח לדעת מה חשבתן על הסרטון ועל הקונספט שלו בתגובות. אם אתן רוצות עוד דו-קרבים בין חברות יקרות לחברות דרגסטור וחברות פחות יקרות ויותר נגישות, תרשמו לי אם יש לכם גם רעיונות דו-קרבים שספציפית מעניינים אתכם ובא לכם לראות, תרשמו לי בתגובות, אני מאוד מאוד אשמח, אני תמיד אוהבת שאתם מביאות לי עוד רעיונות. אז זהו, המון המון תודה שצפיתן, ואנחנו נתראה בסרטון הבא, אוהבת המון, מואה.